כמסיימים את המשנה של אנטיגנוס מצחוקו, והיא מורה שמיים עליכם. נאמר בתורה, ותעזומי אלוהיך עתירה, ואותו תעבוד, ובו תדבק ובשמו תשבע. את שמי לוקחה עתירה ויראת שמיים, ובו תעבוד זוהי תפילה, כמו שדרשו רבותינו, וזוהי עבודה שבלב בתפילה, ובו תדבק, וכי אפשר להתדבק בשכינה, אלא להתדבק עם מידותיו. ובשמו תשבע. אם בשבילך כל המידות הללו, אתה רשאי להישבע. ולכן מצינו גם בתקופת המשנה, גם בתקופת התלמוד, גם בתקופת הנביאים, שהיו כן נשבעים. עכשיו נסביר מה זה נקרא מורא שמיים, או יראת שמיים. אם נפרש את המשנה, מסכת רבות, נוכל להביא פחות או יותר מה זה נקרא יראת שמיים. המשנה אומרת, כל שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. אם אדם שבלומד תורה, אם לפני הלימוד התורה יראת חטאו קדמה לחוכמתו, חוכמת התורה, אז חוכמתו מתקיימת. ושואל רבינו עובדיה ברטנורה, יראת חטאו קודמת לחוכמתו, ומאיפה הוא השיג את היראה הזו? הרי היראה איך משיגים אותה? על ידי שני דברים, שלושה דברים. דבר ראשון, לומד תורה, לומד הלכות תפילין, אז הוא ליבי אותו, לקיים את המצווה בגדול, להיזהר בקדושתה של התפילין, שלא להשיח בהן שיחה חולין. אדם לומד הלכות שבת, ליבי אותו לשמור את השבת, כהלכתו. הלכות שבת נאובים הם, כי הרעים עומדים על חוט השערה. נמצא, לא ייתכן להיות שאדם ישיג יראת שמיים לפני חוכמת התורה, כדבר על זה חוכמת התורה. התורה היא תרי"ג מצוות, כל מצווה יש לה הלכות משלה. יבוא לקיים את המצווה כמו שהתורה ציוותה. אבל כשהתנא אומר כל שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, מאיפה הוא השיג את היראה הזו? והתנא ממשיך לומר, בכל שחוכמתו קדמה יראת חטאו, אין חוכמתו מתקיימת. זה מקובל. דהיינו, כל שחוכמתו קדמה ליראת חטאו, חוכמתו מתקיימת. וכל שחוכמתו קדמה ליראת חטאו, אין חוכמתו מתקיימת. אז מה בא? היה צריך לומר, כל שחוכמתו קדמה ליראת חטאו, החוכמה, חוכמת התורה, היא המביאה אותו לדקדק במצוות, ועל ידי זה משיג יראת שמיים.
אלא אומר רבנו עובדיה ברטנורה, בשני הדברים הללו שנקט התנא, בשניהם למד. חוכמתו קדמה ליראת חטאו, גם ברישה וגם בסיפה. אלא מה? רבנו עובדיה ברטנורה, אדם לומד, סליחה אדוני, מה התכלית של הלימוד שאתה לומד? אני רוצה להיות ראש ישיבה. ועדיין ללמוד רבי כדי להיות ראש ישיבה. על זה התנא אומר, בשמיים מסייעים אותו, לפי המחשבה שלו. אתה רוצה להיות ראש ישיבה? בבקשה, יסייעו בידיך ללמוד תורה, ולהיות ראש ישיבה, אבל לא יותר. ודאי. אבל כשאדם לומד כדי לקיים, בלי ללמוד, הוא לא יודע איך לקיים את המצווה. כי לכל מצווה יש הלכות משלה, אז לומד כדי לדעת מה טהור, מה טמא, מה אסור, מה מותר. כיוון שהתכלית שלו היא כדי לקיים מצוות השם כהלכתן, על זה נאמר כושר יראת חטאו קודמת לחוכמתו. דהיינו, במחשבה שלו יראת חטא קדמה חוכמתו, לא במעשה. כי כל המטרה שלו היא, אני לומד כדי לדעת מה אסור, מה מותר, מה טהור, מה טמא, לקיים את המצווה כהלכתן. בזה התנא אומר כושר יראת חטאו קודמת לחוכמתו, פירושו במחשבה הייתה. האמת במעשים היה, למד, אין כושר חוכמתו קודמת עד חטאו. הכוונה, כל שלמד תורה על מנת לקיים את המצווה כהלכתה, על זה המשנה אומרת, כושר יראת חטאו קודמת לחוכמתו. הכוונה במחשבה, ובאמת במעשים היה, התורה קדמה, לכיוון שהמחשבה שלו היא לדעת כדי לקיים את המצוות כשכלל. וככה על זה נאמר כושר יראת חטאו קודמת לחוכמתו במחשבה. על זה המשנה אומרת חוכמתו מתקיימת. ומה זה נקרא יראה? היראה היא זה לא דבר אחד. פעם רבותינו קוראים לה יראת שמיים, יראת השם, יראת חטא. ולמה החלוקה הזו? כולם זה יראת השם. בוא נביא משנה מסכת רבות. המשנה אומרת 5 תלמידים היו לרבן יוחנן וזכאי, והוא היה מונה את שבחם. אחד מוציא שאינו מרבה טיפה, שבירך אותו. מה שלומד אינו שוכח. זה מראה שהוא משנה עד שהדברים יהיו מחודדים לפיך. המעלה לומד וחוזר. ומה המעלה שיש בדבר? סימן שדברי תורה אהובים עליו. עובדה שהוא לא לומד לזהו, ומשנה וחוזר. ופעם שחוזר, הדברים נראים לו בפעם השנייה ברורים יותר מפעם הראשונה. בפעם השלישית עוד יותר ויותר. פעם הרביעית עוד יותר ויותר. וככה יגיד תורה וידיעה. ואחד כמעיין מתגבר. זה גם מעלה גדולה. לא מתגבר מתוך דבר, מתגבר דברי תורה ואין עוד דבר סוף. ואחד חסיד. מתנהג לפנים שורת הדין. ואחד אשר יולדתו, רבי יהושע בן חנניה. כיוון שהייתה באה לבית המדרש, היא שעות מול התלמידים בית המדרש. גברת, מה את יושבת כאן?
ואז הם לא עוסקים באיזה דרשת השבוע, אלא זה עוסקים באים ביומו של עולם. מה אתה עושה כאן? אומרת לו, לא, אני בהיריון, ואני רוצה שתתפללו על העובר הזה, שיהיה מיושבי בית המדרש ולא יהיה מיושבי פנים עליה. כיוון שהיא הייתה גורמת שרבי יהושע בן חנינא היה זה גדול, זה היה בזכותה, לכן אשר יולדתו. באחד ילכת. רבנו עובדיה בר תניא יאמר מה זה ילכת? פחד שמי יתלכלכו בגדיו מרחת. מה זה עניין של לכלוך בגדים? אמרו חז"ל שכן כשאדם עושה מצווה, למצווה יש מלבוש. כן? יש מלבוש רוחני. כל מה שהמצווה מושלמת, המלבוש הבנת תחז והגמה ותולע השני ושש ועזים, ממש כמו שאמרו חז"ל, כבוד האדם זה לבושו. עליו הבנת עוד להדה לבושה ותשחק ליום. וכשאדם עושה את המצווה לא מושלמת, כי אדם שהולך לחייט ועושה לו סרבול אחד, ביד השנייה אין סרבול. אנשים אומרים לו, אדוני, איזה חייט עשה לך את המלבוש הזה? ככה זה המצווה שאינה מושלמת, המלבוש הוא חסר. אדם לא מרגיש את זה, ואת הבושה הזו, אבל הבושה אדם מרגיש אותה לאחר כך. כשאדם עולה לעולם הבא, הבנת, שמה נחסר לו. כמו שאמר היה מעשי ברבי חנינא בן דוסא, שאשתו אומרת לו, אתה מתפלל על אחרים, בתפילתך עושה פירות, ועליך נאמר, ויתהים יקראו באני עיני. אנחנו חיים בדוחק, בשעה, בעוני, בחוסר כל. ולמה לא תתפלל שיתנו לנו מקצת ממה שמגיע לנו בעולם הבא, מקצת לא יוגש. הוא לא יכול לעמוד להקצאותיה ולהתפלל. יצא כף יד במסע לו בגיש של זהב של שולחן, שקל גדול. שמחו, הוא באשתו, שם קודם ברוך השם, יעשו ארוחה אחרת, פעם בשר, פעם אור, פעם גורנות, פעם זה, פעם זה, פעם זה. כן, אלא בלילה, הוא מוזמן לזה מסיבה, ועל כל שולחן רשום עליו, זה רבי חנינא, זה רבי זה, זה רבי זה, זה רבי זה. איפה השולחן שלי? אמרו לו, הנה השולחן שלך, רבי חנינא בן דוסא. השולחן היה מתנדנד. אז הוא שאל, למה השולחן מתנדנד? אמרו לו, אדוני, כי חסר לו רגל. ולמה חסר רגל? בעולמות חסרים שולחנות. אנשים יראו שולחן כזה, הם כבר לא יבואו לאותו העולם. אמרו לו, אדוני, אתה יודע איפה אתה נמצא? אתה נמצא בעולם האמת. לעולם שכולו טוב, לעולם. אז הוא שאל אותם, נו, בעולם שכולו האור יש שולחנות כאלה? חסר כסף? אמרו לו, אדוני, אתה ביקשת שיתנו לך מקדמה או מפרעה ממה שמגיע לך לעולם הבא בעולם הזה. חתכו לו כששולחן והביאו לך. עכשיו השולחן חסר רגל. לא ניבוש, לא נתקלה, מקשר, לא נורא. מתברר שגם אשתו חמה אותו חלום, כי אשתו תגיד לו, אתה בכוונה עושה להחזיר את הרגל. אמר לה, בוא נחזיר.
אנחנו מתבייש, וגידו לנו הצדיקים, תנאים באותו הדור. אתה מתבייש, אכלת שכר שהוא רוחני, הפכת אותו לגשמי, אומר רבי מאיר ישראל הכהן, חפץ חיים, זה דומה לאדם שלוקח יהלום והולך לירקן כדי לקנות ירקות. וחבל, ככה זה. אז אם כן, זהו עניין של מלבוש, מלבוש רוחני. גם המצווה מאירה לא לאדם. כן, אדם שעושה מצווה, נוצר מזה אור מיוחד על הפנים שלו. כן? וזה ממש דבר גדול הוא. ודאי. וזהו עניין של יראת חטא. ככה פירש רבינו עובדיה מברטנורה, ואינו שמתלכלך מלבושו. יראת מלכלך. ככה נאמר על אחד הכהנים הגדולים, הסירו הבגדים הצועים מעליו, ויאמר העברתיך והעברתי מעליך עוונך והלבשתי אותך מחלצות. יש יראה שהיא כמו שאמר יצחק. יצחק אבינו כששאל אותו אבימלך, זאת אשתך, מה אמרת אחותי? אמר לו, כי אמרתי אין יראת אלוהים במקום הזה, והרגוני על דבר אשתי. כן? נמצא אדם ששולט שמיים, לא עושה שום דבר, הבנת? על דעת עצמו. כן, עשה לך רע. הוא מסתכל עליך, כמו שאמרו חז"ל, אם הדבר, שאלה שאתה נשאל עליה כדי להשיב כאחותך, שברור לך שזה אחותך, אומרו בגלל, אל תאמרו. אז היראה היא מדברת לאדם לכל דרך. כן? יעני כל תנועה בתנועה שאדם עושה זה ניסיון. לאדם צריך לשקול בעצמו מה עליו לעשות באותו רגע. כן, נכון. יש דברים שאדם עושה אותם, יש דברים שאדם נכשל בהם. למה? כי לא חסר לפני זה. יש דברים שמן השמיים מנסים אותו. כן? דוגמה, כתוב, ויהי אחר דברים האלה, ותישא אשת אדוניו את עיניה ותאמר, שכבה עמי. אחר דברים האלה, איזה דברים? אומר על זה פסוק לפני זה כתוב, ויהי עושה יפה תורה ויפה מראה, מיד אחר זה ויהי אחר דברים האלה. יש מצב, ברור שבשמיים תמיד מנסים את האדם. כן, בכל ניסיון שנשים אותו, גם נותנים לו כלים, כן, כמו אדם בעל מקצוע, צריך כלים. כדי שיוכל להתגבר על ניסיון. כי אחרת אם נותנים לו ניסיון גדול לאדם קטן, הוא לא יכול לעמוד בו. כי ודאי, דוגמה, אם אני אשים את האדם באותו ניסיון של אברהם אבינו, הוא לא יכול לעמוד בו. כמו שאמרו חז"ל, אין הקדוש ברוך הוא בתודעין, היא אותנו ניסיון והיא הכוחות שלו. אבל לפעמים אדם גורם שינסו אותו, ולפעמים לא נותנים לו כלים. דוגמה יוסף הצדיק.
אומר רש"י, שהיה עומד מול הראי, ומסרסר בשערו. הדבר נראה חודש בסדר. אומר המדרש אמר הקדוש ברוך הוא, אביו אבן עליו, והוא מסרסר בשערו, חייך שאני שסה ורעת הדור. מיד והיו אחרי הדברים האלה, בכיסא האישית אדונה ותניה. עכשיו, מה הביא את יוסף הצדיק שלו לעשות מעשי? כי אמר יוסף לאשתו של פוטיפרה, כי כל אשר לאדוני נתן בידי, ואיך אעשה כי אם הלחם אשר הוא אוכל. לחם? הכל נתן לי, אחר הכל הצורכי הבית. רק הלחם לא. אלא אומר רש"י, כי אם הלחם זו אשתו. הוא לא אמר לה כי את, כי אם את. כי אם הלחם אשר הוא אוכל, האישה נקראת לחם. כן, למה? לא מדבר לשון נקייה. כמו שכתוב, כי אין לו ויאכל לחם, כך אמר להם איתו לבנותיו. אומר רש"י, יאכל לחם שמסחת מכן. ואיך אעשה הרעה הגדולה הזו וחטאתי, ואלוהי, לא ייתכן. אז כן, נכון, הוא גרם לעצמו שיתנסה. למה בזה נס שבצדיק לא נכשל. יש מה שנקרא יראת הרוממות. יראת הרוממות זה דרגה גדולה מאוד. איך אדם משיג אותה? כי את הבורא אנחנו לא רואים, כאילו אני האדם וחי. אלא מה? על ידי שאדם מסתכל בכל דבר שהקדוש ברוך הוא ברא, בנפלאות הבורא. כמו שאומר הנביא, דע את אלוהי אביך חגה ועובדהו. איך לדעת? על ידי שאדם מסתכל בבריאה, כי מכל דבר שהקדוש ברוך הוא ברא ישבו מעשה נפלא. בעלי שמונה, הבנת? כמו שסיפור על רבי חנין פרשי, שהיה מפעם לפעם הולך לגן חיות, היה עובר ממחלקה למחלקה, מחלקת עופות, ציפורים, מחלקת בהמות, חיות, והיה מתפעל, היה אומר מה רבו מעזיך השם, כולם בחוכמה עשית מלא הארץ קנייניך. קניין, לאדם שהוא קונה דבר מכספו, ואחר כך העולם נקרא קניין. למה? שמיים בארץ קניין אחד. אז שהקדוש ברוך הוא ברא אותם, זה נקרא קניין. אז אדם מסתכל דברים נפלאות הבורא, מעשה בראשית. כן, כמו שאמרו חז"ל, כיוון שהתורה זה מצוות. מן הראוי הייתה התורה צריכה להתחיל, מצווה ראשונה שנסתברו ישראל בעודם במצרים, ויהיה מצוות קידוש הקדמה בראשית. או כבראשית, זה מביא אותנו עוד מזה הבורא. אז שאנחנו מסתכלים בבריאה כולם, יום הראשון, שני, שלישי, הכל בחוכמה הזאת, ואיך נבראו בעשרה מאמרות עם העולם, מביא אותו לידי תורמות גדולה. על זה מכיר את הבורא. וזהו מה שמוחזן, יראה,
עד שמגיעה ליראת הרוממות. זו דרגה גבוהה מאוד מאוד, רק יחידי שזכו לה. ואברהם אבינו שנאמר עליו, אתה ידעתי, כי הווה אלוהים אתה ולא חשפת את שמך יחיד אחד, הנה שהיה מוכן לעקוד את בנו ולשחוט אותו במו ידיו, כך ציווה השם. כן. רצינו יראת של משה רבנו. פעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא נגלה למשה זה היה בסנה. בסנה זה היה סימן שעם ישראל נמשל לסנה. סנה בוער באש, אומות העולם באים להכחיד אותם. אמרו לכו ונכחידם מגוי ולא יזכר שם ישראל עוד, כי נועצו ליחדר עליך ברית, יכרותו העולה אדום וישמעאלים מואב והגרים. ועמון ועמלק, וכמו שצור, גם השמיד בעימם, היו זבל מלא סלע. לידו את עם ישראל. השני איננו קל. ואז באותו רגע הקדוש ברוך הוא דיבר עם משה, הוא אומר משה משה אל תקרא בנו. אנוכי לא אביך, לא אברהם, יצחק, ויעקב. ויסתר משה פניו כי יראני הביט, כי ירא. זאת יראה. אז ברוך אינו מקפח שכר שום בעילה. כי ירא זכה ויראו מגשת אל עם ישראל ראו שקרן אור פניו. פחדו להתקרב אליו. לכן צריך לעשות מסע מהביט, כל מילה ומילה, כי ירא מהביט זכה ותמונת השם מהביט. כן. במקום אחר מצינו דברים מעשי שהיה הפוך ממה שמשה רבנו עשה. בני אהרון ביום ז' לחודש סיוון, בשישה לסיוון היה מתן תורה, בשביעי לחודש סיוון הייתה סעודת מצווה, היה צריך לקרות ברית. בין קודשה ולכל לבין עם ישראל. הברית הראשון היה ברית בין הבתרים. כן? הברית השני זה היה בשבעה חודש סיוון. לקח את הדם של הקדשים, עולות ושלבים, חצי זרק על המזוין, חצי זרק על העם, ואמר להם, זה דם הברית. אתם נכנסתם בביתו אל הקדוש ברוך הוא. והברית השלישית נאמר בפרשת כי תבוא, אלה דברי הברית. שמה נאמר כי עשו סעודה ויאכלו וישתו, וזה כתוב ויחזו את האלוהים ויאכלו וישתו. אומר רש"י, הסתכלו על קוצריהו בגסות. למה? זה קדשים, זה אז מצווה, מה יש? כל סעודה שיש על רשות, כדי להעלות אותה צריך דברי תורה. אז מצווה, בלי דברי תורה, ואת העשרים הגדול שיש על מצווה, היא כבר מעולה. והשבת, והפורים,
ביום הכיפורים, וכן על זה הדרך. כתוב, ויחזו את האלוהים, ויאכלו וישתו. האכילה הייתה, מסתכלים עליו, מה היה? כן, ויראו את אלוהי ישראל, בתחת רגלה כמעשי לבנת הספיר. מה עושה לבנה שמה? אומר רש"י, כדי שתמיד יזרחי לפני הקדוש ברוך הוא, מה שעשו המצרים לעם ישראל, לקחו את התינוקים שלהם ותמנו אותם בתוך קירו של בניין. כן, ישנו בהם איתם בניין. זה לא עניין שבו העולם צריך דבר שיזכיר לו. אצלנו, גם בעל שכחה, כן, צריך לעשות סימנים. או יומן, לכן על זה די, לזכור ביום פלוני, בתאריך פלוני, בשעה פלוני. של בו העולם, כי הרי אין שכחה לבני כיסא, כבודיך. כל זאת. בתחת רגליו כמעשים לספיר. בהתחייבו מיתה. למה? ויראו את האלוהים, כתוב, ויאכלו וישתו. ויראו את האלוהים ויאכלו וישתו. הסתכלו עליו בגסות. למה? יש עד מצווה, אדונו הולך לעולם. כן, שעד מצווה אוכלים ושותים. גם כאן הפידוש של מצווה, זה לא אומר שהכל רק על סיני. משה רבינו כתוב וישם משה פניו, כי ירא מהבית. סתכלו, התחייבו מיתה. גם התחייבו, 4 בנים של העם התחייבו מיתה. רק התפילה של משה עזרה שהשנאים נותרו בחיים. ו70 הזקנים גם התחייבו מיתה, שהיו באותו מעמד. למה? זה לא דרך ארץ. כן, כתוב בהלכה שבתי כנסיות לא נוהגים בהם, לישון בהם, לאכול בהם. זה לא כבוד. אומנם היו כותבים אומרים החכמינו שבזמננו היום. זאת מצווה, אז בזה מותר. זה לא פשוט כל כך. לא יודע למה שותים ערק, שותים בודקה, לפעמים אדם לא נזהר. נמצא שקדושת המקום מתחללת. נכון? זה כי אתה רואה, מה יחס לבני אהרון? אז להם מעט השם. באמת חזר למעט השם. היה מוחזר שהיו יותר גדולים ממשה ואהרון. נכון. כן. היו גדולים. נכון. בכל זאת. נכון. אדם לפעמים ישים אותו בניסיון. הנה אתה רואה את השם. כן, בתחת רגליו, כי זה מעשה לבנת הספיר. לא, זה לא כבוד. מצינו בבית המקדש, יש מקום הנקרא בית קודשי. אין כניסה ולא לכהן גדול בכל ימות השנה. למעט יום הכיפורים שהוא צריך להיכנס בפנים ולעזות מדם הפר ומדם השעיר בין בגדי הארון. כן, אבל חוץ מזה אסור להיכנס. למה? כי בכל מה שאדם נכנס יום, מור המקום, מתמעטת אצלו. פעם הראשונה נכנסים בוועדה, חכה ליד ירדה, ואני מרגיש פחד. לכן, באה הטובה אומרת, אל יבוא בכל עת אל הקודש. אם ימות. למה? אדם לאט יורדת ממנו יראת השם. בינתיים עד כאן.
כמה זמן? 35 דקות. לא חשוב. זהו.